הלו חבר'ה, סרטון חדש, איך אני אומר את זה, ואם אתם רוצים להכיר אותי קצת, לדעת מי אני, תגידו, אני אומר, יש לי ערוץ טיק טוק, ערוץ יוטיוב, אני רוצה להתקדם אז בקיצור, תגידו לי, אני שחקן מחשב, מי שרוצה לשחק, השם שלי זה PRI בלופרי, זה, אל תשאלו למה זה השם שלי, זה השם שאמא שלי הציעה לי. מה אחי? זה קרס לי. אז לא סתם איזה ילד. אם אתם רוצים שאני כאילו יעלה עוד קצת סרטונים ואני אדבר כאילו אסביר מי אני כל כך, אני אשלח קישור לערוץ טיק טוק שלי, יש לי ערוץ וואטסאפ אבל עם קצת עוקבים. אני יכול לפתוח ערוץ חדש שהוא רק שלי, אני בדרך כלל משחק אפי גיימס פורטנייט רק בכללי, מקווה שכאילו אני אתקדם ומקווה שאני אצליח, כאילו אני רוצה מאוד להצליח וככה כל אחד רוצה לעשות, כל היוטיוברים הגדולים בישראל והמוכרים כמו זיגי סייקניק, בהתחלה היו עם איזה 200 סאבים וזה רק ההתחלה שלהם, גם עכשיו אני רוצה כאילו להגיע מטרה ראשונה 50 סאבים כדי שאני כבר אתחיל לעלות לייבים. וואלה פה אני זה למה אני שונא את השלב הזה. טוב, לא נורא, הכל טוב. אוקיי, אז בקיצור את זה אני אעלה לערוץ שלי, אני אחבר את הערוץ שלי פה אז אחלה. אני הייתי שמח אם הייתם רוצים שאני אהיה פה עוד ואני כאילו יקדם את הערוץ ושהערוץ ישתפר ושיתקדם. הייתי רוצה, אם בא לכם פרגנו פה לייק אחד, כאילו לפחות המטרה שלי זה לפחות להגיע לזה, יודעים מה, 5 לייקים רק על הסרטון הזה, הכל טוב, 10 לייקים מקסימום. אני אתחיל לעלות גם לייבים בטיק טוק, אולי עוד מעט ימים אחרים. אם תרצו אני גם יכול לצלם סרטון על שאני באיבנט של ג'וז וור. אז כאילו אני אוהד, אני בן 10, לא 10, איזה 10, אני בן 12 עוד שנייה. אני רק רוצה להתחיל בינתיים, התחלתי בגיל זה, אני עכשיו מתחיל בגיל די צעיר. למה? כי יש כאלה שהתחילו בגיל הרבה יותר מבוגר ממני, כמו זיגי סייקניק התחילו בערך בגיל 16 כבר, כאילו התחילו כבר כאילו לעשות את כל זה, התחילו כבר לא התחילו להיות אהובים עדיין, אבל התחילו כבר לעלות סרטונים, לא ידעו שהם יגיעו למטרות כאלה. חבר'ה, הקוד שלי, אני הולך עוד מעט לעשות קוד, אם אתם תוכלו לתמוך בו אני באמת אעריך אתכם כמו שאני לא אעריך אף אחד, באמת חבר'ה, תודה אם תעריכו. בינתיים אני תומך CYC, אבל אם אתם רוצים גם תעזרו לסייקניק גם לזה. סייקניק, אם אתה רואה את זה, אני באמת אוהב אותך של החיים ואני גם רוצה להיות בשרת אצלך, אבל הבעיה היא שכולם שמים לב לזה וגם תוך השרת אז בקיצור זה די קשה כאילו להיכנס לשרת של מישהו באמת שהוא כאילו גדול והוא מוכר באמת בארץ ובכללי ביוטיוב ישראל. אני לא מכיר כאילו בן אדם ששונא את סייקניק. סייקניק לא אכפת לו אם אתם תצנחו בקוד, לא כמו כל החופרים כמו זיגי, פיירולף,
כאילו פיירוולף לא זה, אבל אם תוכלו לתמוך בקוד שלי, אני כנראה אעשה את הקוד שלי. אני הולך בינתיים לחשוב, אולי הקוד שלי זה יהיה PRI, אני חושב, אבל אם תוכלו לתמוך בו, תודה, אני אעריך את זה, וגם אם אתם תוכלו לעשות את הקוד אולי פרי, אבל במקום ה-I זה 1. אז קיצר, שימו סאב, שימו לייק, שתפו את הסרטון הזה, אני רוצה כאילו שהסרטון הזה יהיה סרטון ראשון שקצת יתפרסם, קצת יהיה ויראלי. אני מפחד לעשות את זה. די, אני שונא את השלב הזה. זהו, אני אקח לעשות את זה יותר, אני אעבור מהצד השני. אני לא טוב בזה. אוקיי, אז איפה היינו? אני בסרטונים הראשונים אני עדיין מספר קצת על החיים שלי ודברים דומים. אני באמת שמח אם אתם תתנו סאב פה ותפרגנו בלייק, כי בהתחלה אני הייתי שמח מאוד אם תעשו את זה. לא משכנע אתכם, לא כלום, אני הייתי מעדיף שתעשו את זה כי אני רוצה קצת להתפרסם כמה שיותר מהר, וגם כי עכשיו זה די קשה להתפרסם, הרבה ילדים כבר רוצים להתפרסם בגיל שלי, אבל אז את הסרטון הזה אני הולך לעלות, הערוץ, אני הולך לשלוח את זה לחברים שלי שישלחו את זה, שחברים שלהם ישלחו את זה לחברים של החברים שלהם, וככה הלאה. ככה מתחילים להתפרסם. אני רוצה כמה שיותר שיתופים בסרטון הזה, גם אם אתם בנים, גם אם אתם בנות, לא אכפת לי, העיקר לפחות אתם זה. אוקיי, אני גם אעשה לייבים בטיק טוק, ביוטיוב, כל מיני טוויץ' אני לא אעשה כי אני לא כזה מבין בזה, אבל יוטיוב אני הולך לעשות. אשמח אם תתמכו בי, וכאילו לא בקוד עדיין, אבל לפחות כאילו רק התחלה עדיין. וואי, איזה גרוע אני באמת. אוקיי, אז איפה היינו? אני בן 12. אז בקיצור, אם אתם רוצים לשאול שאלות בתגובות עליי או לפנות אליי בפרטי, אז בשמחה אני אענה, אבל בטיק טוק אני אוכל לענות, או באינסטגרם אני אוכל לענות, כי באינסטגרם את האמת אני לא יודע אם אני אוכל לענות, כי אני גם לא כזה, אני לא פעיל בכמעט בכל, כאילו, אני פעיל בטיק טוק וגם באינסטגרם, ביוטיוב אני פעיל בכל הרשתות האלה. ואשמח אם היה לי ערוץ עם 5 מנויים, ואז כאילו אמא שלי בטח מחקה לי אותו, לחצה על משהו לא נכון, כאילו היא העבירה את השם משתמש שלה על הערוץ שלי. אני הולך לעשות נראה לי ערוץ חדש בשם שלי, אז בקיצור הולך להיות פה פאן, כאילו אני אעשה סרטונים מצחיקים, תגידו לי מה אתם הכי אוהבים ומה שהרוב יעדיפו, אני אעשה מה שאתם תעדיפו. עוד מעט אני גם אתחיל אולי באטל רויאל או משהו כזה, ובכיף אם תרצו שאני אענה לכם שאלות, אז כן, אז אני אכבד את הסרטון, אז ביי חברים, היה כיף וביי.